תקופת החפיפה במקום עבודה חדש עלולה להיות מאתגרת. אנחנו עוברים ממקום עבודה שהכרנו בו הכל, למקום שבו אנו צריכים ללמוד הכל מאפס. בזמן החפיפה מתרוצצות לנו המון שאלות בראש, וזה טבעי. אבל חשוב להיות סבלניים ולתת למי שמעביר את החפיפה להוביל את הדרך. במהלך הימים הראשונים תקבלו מענה לכל השאלות שלכם. ואם לא, תרשמו לעצמכם בצד את מה שעדיין לא ברור, ותשאלו בתזמון המתאים.